פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת משפטים. הפרשה הזאת היא פרשה שעוסקת בעיקר בדינים, ובפרשה הזאת ישנם 53 מצוות, כך מונים מוני המצוות בפרשה הזאת. היא הפרשה שיש בה את ריבוי המצוות הגדול ביותר בחומש שמות. במדרש רבה, בויקרא רבה, פרשה כ"ד אות ה', אומר המדרש: רבי יודן בשם רבי שמעון בר יוחאי אמר, שלוש פרשיות הכתיב לנו משה רבינו בתורה, וכל אחת ואחת מהם יש בה מ-60 מצוות. משה רבינו כתב לנו שלוש פרשיות בתורה, שבכל אחת מהם יש 60 מצוות, ואלו הם: פרשת פסחים, פרשת נזיקין ופרשת קדושים. פרשת פסחים הכוונה לפרשת בו, פרשת נזיקין הכוונה לפרשת משפטים, ופרשת קדושים נמצאת בחומש ויקרא. רב לוי בשם רב שילה לכפר תמרתא אמר: מ-70 יש בפרשה הזאת, בשלושת הפרשיות האלה, 70 מצוות. אמר רבי תנחומה: ולא פליגה, מאן דעבד פרשת פסחים 70, כלל עמה פרשת תפילין. מאן דעבד פרשת נזיקין 70, כלל עמה פרשת שמיטה. ומאן דעבד פרשת קדושים 70, כלל עמה פרשת עריות. המדרש הזה, כשקוראים אותו בהתחלה, הוא מדרש תמוה מאוד. למה הוא מדרש תמוה? בגלל שבפרשה הזאת אין לא 60 ולא 70. תפתחו את המניינים של המצוות: בפרשת קדושים 51 מצוות, בפרשת משפטים 53 מצוות, בפרשת פסחים 20 מצוות. אז אין לא 60 ולא 70. הפרשה היחידה שיש בה למעלה מ-70 מצוות, פרשה אחת בתורה, פרשת כי תצא, יש בה ע"ד מצוות. זה עד, זה כמו שיש עין גדולה ויש דלת גדולה במזוזה, כנגד יש עין דלת מצוות בפרשת כי תצא. יש דבר אחד שמלכד את שלושת הפרשיות האלה, ובזה פותח המדרש שם, ששלושת הפרשיות האלה נאמרו בהקהל. אומר המדרש: ומפני מה נאמרה פרשה זו בהקהל? למה פרשת קדושים נאמרה בהקהל? מפני שרוב גופי תורה תלויים בה. רב לוי אמר: מפני שעשרת הדיברות כלולים בתוכה. לא ניכנס, זה קשור לפרשת קדושים: איש עמו באביו תיראו, ואת שבתותי תשמורו, כיבוד אב, שבת. יש כל עשרת הדיברות כלולים בפרשת קדושים, ולכן היא נאמרה בהקהל מעין מה שהיה במעמד הר סיני. גם פרשת נזיקין, פרשת משפטים, ואלה המשפטים, וגם פרשת פסחים, גם היא נאמרה בהקהל, אומר המדרש. למה? כי בפרשת קדושים כתוב: דבר אל כל עדת בני ישראל. אז דורשים חז"ל: כולם היו שם, זה נאמר בהקהל. בפרשת פסחים, בפרק י"ב, בפרשת בו, כתוב: דברו אל כל עדת בני ישראל. אז גם שם כל עדת בני ישראל, כולם צריכים להיות שם. גם פרשת נזיקין, שזה הפרשה שנקרא בעזרת השם השבת, פותחת התורה: ואלה המשפטים אשר טסים לפניהם. מה זה ואלה? מה הראשונים מסיני, אף אלה מסיני. זאת אומרת שהפרשה הזאת גם היא נאמרה בהקהל כמו מעמד הר סיני. אז יש דבר אחד שמאחד את שלושת הפרשיות האלה, המאחד שלהם הוא שהם נאמרו בהקהל. אבל מי שמנסה לפענח מה נעשה כאן, איך יכול להיות שיש בפרשה הזאת 60 מצוות או 70 מצוות, יודע שאין לא זה ולא זה. אז על מה המדרש מדבר בדיוק? יש חומש שנקרא תורה שלמה, שם בהגאות של תורה שלמה הוא מדבר על כך. מה זה ה-60 מצוות, מה זה ה-70 מצוות? וגם במדרשי רבה המבוארים יש בסוף, הם מביאים רש"ב על הפסיקתא, שאומר שאין הכוונה ל-60 או 70 מצוות. הכוונה היא ל-60 או 70 פסוקים. למה הכוונה? אומרים רבותינו, כך מביא הספר
תורה שלמה, וכך מביא גם הגאות רש"ב, שבכל אחת מהפרשיות האלה שהמדרש מונה ישנם 60 פסוקים שעוסקים במצוות. הווה אומר, פרשת בו יש בה הרבה יותר מ-60 פסוקים, אבל הפרשה שעוסקת במצוות מתחילה מפרק י"ב, החודש הזה לכם ראש חודשים. ההתחלה עוסקת הפרשה במכת הרבה, במכת חושך, לזה אין הכוונה שיש בה 60 פסוקים. מתחילת הציווי על קיום המצוות, שזה מתחיל מהחודש הזה לכם ראש חודשים, מההתחלה של זה, משם מונים 60 פסוקים. אז שם יש 60 פסוקים, גם פרשת קדושים יש 64 פסוקים, אז המדרש אומר שיש בפרשה הזאת 60 פסוקים. אבל מי שמסתכל בפרשת משפטים, בפרשה הזו יש 118 פסוקים. תוריד את סוף הפרשה, שהפרשה עוסקת במעמד הר סיני, נשארת עם קצת יותר פחות מ-100 פסוקים שעוסקים בתורת המצוות. אז איך המדרש אומר שיש בפרשה הזאת 60 מצוות? אומר הגאות הרש"ב, יש 60 מצוות עד פרשת עם כסף תלווה את עמי. וזה פשוט מדויק. הפרק הראשון יש בו 37 פסוקים, ו-23 פסוקים נוספים יש בפרק הנוסף, שמסתיימים בפסוק הבא עם כסף תלווה את עמי. אז יש 60 פסוקים מתחילת הפרשה עד עם כסף תלווה את עמי. מה זה עד כסף תלווה את עמי? מה זה שמה? משמע מהגאות הרש"ב על הפסיקתא, שמבחינתם פרשת משפטים נגמרת ב"עם כסף תלווה את עמי". זה סיומה של הפרשה. מה פירוש הדבר, סיומה של הפרשה? מכאן התוודעתי לדבר מאוד מעניין, שקשור להשנה בדווקא, לשנה מעוברת, ולכן אני פותח בנושא הזה לפני שניכנס לעומק השיחה. החינוך, מי שפעם ראה את ספר החינוך, יודע שבתחילת כל פרשה ופרשה החינוך כותב כמה מצוות יש בפרשה. כך הוא פותח, פרשת וארא, פרשת בו, כך וכך מצוות. פרשת, כל מצווה, כל פרשה הוא כותב, אם יש בה מצוות, הוא כותב כמה מצוות יש בה, כמה עשה וכמה לא תעשה. בדפוסים החדשים, הדפוסים שקיימים היום, הוא כותב פרשת משפטים, יש 53 מצוות. 23 מצוות עשה ו-30 מצוות לא תעשה. זה תפתח את ספר החינוך היום, שיש לכל אחד בבית, כך מופיע. מי שיש לו דפוסים ישנים של ספר החינוך, יש דפוס אחר לגמרי. מה כתוב בדפוסים? פרשת משפטים, כותרת, מתחת לזה. בפרשה זו ישנם 16 מצוות עשה ו-8 מצוות לא תעשה. כך מונה ספר החינוך פרשת משפטים. על פי המספר שהוא כותב, יש בפרשה הזאת 24 מצוות, 8 ו-16. המצווה הראשונה בפרשה, מצוות עבד עברי, היא מצווה מ"ב. אתה סופר 24 מצוות מ"ב, הגעת לס"ו. מצווה ס"ו, כותב ספר החינוך, פרשת עם כסף תלווה את עמי, פרשה חדשה. פרשת עם כסף תלווה את עמי, ושם הוא מונה את מניין המצוות שיש בפרשת עם כסף תלווה את עמי. שמעתם פעם שיש פרשה שנקראת עם כסף תלווה את עמי? אני יודע שיש פרשה כזאת, קוראים אותה בחג הפסח. יש פרשת עם כסף תלווה את עמי, קוראים אותה בחג הפסח, בחול המועד. אבל פרשה נפרדת עם כסף תלווה את עמי, לא. בא גאות רש"ב ואומר, אתה יודע למה מתכוון המדרש שיש בפרשה הזאת 60 מצוות? זה לא 60 מצוות, זה 60 פסוקים. 60 פסוקים נגמרים ב"עם כסף תלווה את עמי". ממתי פרשת משפטים נגמרת ב"עם כסף תלווה את עמי"? חידוש עצום שכדאי לשמוע אותו. בהוצאות החדשות של ספר החינוך, הוצאת מכון ירושלים, בפרשת "עם כסף תלווה את עמי", מצווה ס"ו, יש אות א', הערה. אתה מסתכל למטה בהערה, הוא כותב לך הערה. תשמעו את הרעיון, אני רק רוצה להוסיף נופך לדבריו. כותב ספר המאיר שם, שאני לא יודע מי הוא, אחד האברכים שעבד על ספר החינוך, הוא כותב למטה הערה. מחבר ספר החינוך, כולנו יודעים שהוא גר בברצלונה. אין לנו מידע מדויק תלמיד של מי הוא היה, אם הוא תלמיד של הרמב"ן או תלמיד של הרשב"א. יש תלוי, מוצאים מחלוקות שהוא חולק על הרשב"א, אז אין מידע מדויק מתי הוא היה. ודאי שהוא אחד מן הראשונים, או מתקופתו של הרמב"ן, הוא היה רבו של הריטבו, או שהוא היה תלמידו של הרשב"א.
יש מחלוקת, יש ראיות לכאן ולכאן. בכל אופן, זאת התקופה יודעים דבר אחד, שקוראים לו אהרון, והוא שייך לשבט לוי, והוא מברצלונה. זה הדבר היחיד שאנחנו יודעים על ספר החינוך. זה הדבר היחיד. הוא לא מספר מי היו הרבנים שלו, הוא לא מספר איפה הוא למד, הוא לא מספר מי אם הוא למד, קיבל, שום דבר. מיני אהרון מבית לוי מברצלונה. את הספר הזה הוא כותב שהוא למד בתור אבות ובנים עם הילדים שלו. שבת אחרי צהריים, כולם שוברים מי היו הילדים שלו, כי כולם שוברים את הראש מה כותב ספר החינוך. כבר יש על זה מנחס חינוך, ועל המנחס חינוך יש עוד 50 ספרים חדשים. זה הוא למד עם הילדים שלו בשבת אחרי צהריים, כדי ללמד אותם טעמי המצוות. זה ספר החינוך. רבי אהרון הלוי מברצלונה חילק את פרשת משפטים לשניים. פרשת משפטים מתחילה באל המשפטים ומסתיימת בעם כסף תלווה את עמי, ומכאן ואילך פרשה חדשה. למה? פשוט מאוד, מובא בטור להלכה. הטור מביא סימנים לגבי קביעת המועדים. סימנים שפעם דיברנו עליהם, הזכרנו אותם, כותב הטור כך. פקדו ופסחו, ובמעוברת סגרו ופסחו. מנו ויצרו, צומו וצלו, עמדו ותקעו. נו, עכשיו צריך לפענח מה הטור מתכוון. אז בואו ננסה להבין מה הוא מתכוון. הטור אומר לך, כשתקרא את הפרשה הזאת, יחול באמצע השבוע החג. אז הוא נותן לך סימן. מה הסימן? דבר ראשון, פקדו ופסחו. פרשת צו, ואחר מכן מגיע חג הפסח. ובמעוברת, כשחל שנה מעוברת, אז זה לא יכול לצאת פרשת צו. אז מתי זה יוצא? שבת לפני פסח קוראים פרשת מצורע. סוגרים את המצורע. אז הוא אומר, סגרו ופסחו. מנו ויצרו, קודם כל קוראים פרשת במדבר, שזה המניין של בני ישראל, ואחרי זה מגיע חג העצרת. צומו וצלו, קודם כל צמים תשעה באב, אחרי זה מגיע פרשת ואתחנן, ששם מדובר בנושא תפילה. עמדו ותיקו, פרשת ניצבים, ולאחר פרשת ניצבים מגיעה תקיעת שופר. זה הרמז שמביא הטור להלכה. כותב המאיר במאיר שם בספר החינוך, הוא אומר הערה נכונה. בברצלונה התמודדו בשנה כמו השנה בבעיה. מה הבעיה? השנה היא שנה מעוברת, יש שני סדרים לשנה מעוברת. יש סדר שנקרא ה' ח' א', ויש סדר במעוברת שנקראת ה' ש' ג'. ה' ש' ג' זה שראש השנה חל ביום ה', ושחשבן וכסלב שלמים, ויום חג הפסח חל ביום ג', זה נקרא מעוברת ה' ש' ג', השנה זה שנה מעוברת ה' ש' ג'. אם השנה היא שנה מעוברת בה' ש' ג', יש בחורף של השנה, יש 29 שבתות. מתחילת השנה עד פסח יש 29 שבתות. מבראשית ועד מצורע ישנם רק 28 פרשיות. יש 29 שבתות עם 28 פרשיות, אז מה עושים? אז כל מי שיש לו בבית לוח שנה, יראה שבת הגדול, מה יקראו בתורה? פרשת אחרי מות, זה הפרשה שיקראו. ופרשה אחרי פסח יקראו פרשת קדושים. בברצלונה אמרו, איך יכול להיות שאנחנו נקרא פרשת אחרי מות, כשהבטור מביא להלכה ששבת לפני פסח קוראים פרשת מצורע, הוא הרי נותן סימן, סיגרו ופסחו. אם כתוב סגרו ופסחו, קוראים מצורע לפני פסח. אם קוראים מצורע לפני פסח, חסרה לך פרשה. אז מה הם עשו בברצלונה? בברצלונה חילקו את פרשת משפטים לשניים. מי ואלה המשפטים עד עם כסף תלווה את עמי? מי עם כסף תלווה את עמי? אז סיום הפרשה. זה מה שנהגו בברצלונה. ספר החינוך שהיה מברצלונה, הוא הרי הרבי אהרון הכהן מבית לוי מברצלונה, אז הוא חתך את פרשת משפטים לשניים. אז לכן הוא מתחיל מביאה להמשפטים עד עם כסף תלווה את עמי, ועם כסף תלווה את עמי הוא מתחיל עניין חדש. כל זה כדי לקיים, וכותב שם בהערה, וכך נהגו יהודי אלג'יר וטוניס. כך הוא כותב. ביום שלישי יש לי שיעור בראשון לציון, יש שם יהודי שמתפלל בבית כנסת של עולי טוניס, הוא אומר שבשנה מעוברת מפצלים את פרשת משפטים לשניים. כך הם נוהגים עד עצם היום הזה. מפצלים את הפרשה, השבת יקראו שם עד עם כסף תלווה את עמי, שבת הבא מביא כסף תלווה את עמי עד הסוף,
ורק בעוד שבועיים התחילו תרומה, וככה זה יימשך עד פסח. אז מי שמתכוון ללכת להתפלל בבית הכנסת של עולי תוניס, והוא צריך לדעת ששם מהשבת הזאת מתחילים לקרוא סדר שונה של הפרשיות. או מי שיגיע לברצלונה, או שיסע לתוניס אחרי ההפיכה, אני לא יודע בדיוק מה עושים שם. אבל בכל אופן, שתדעו את המנהגים ותדעו שזה קיים העניין הזה. למה הזכרתי את כל זה? כי אם ככה אנחנו מבינים מה מתכוון המדרש. אומר המדרש, בכל פרשה יש 60 פסוקים, ישנם 60 מצוות. אומר הרש"ב, אין 60 מצוות. יש לך בפרשת קדושים 51, בפרשת משפטים 53, בפרשת פסחים 20. אז מה זה 60? 60 פסוקים. כאן בפרשת משפטים זה ממש 60 פסוקים. כי מתחילת הפרשה עד עם כסף תלווי את עמי, בדיוק 60 פסוקים. 37 בפרק הראשון, 23 בפרק הבא, בדיוק 60 פסוקים. זה בדיוק מה שמתכוון המדרש. טוב, זה רק להשנה, לשנה מעוברת. תשמרו את זה באוצרותיכם, בעזרת השם בעוד 3 שנים יגיע שוב שנה מעוברת, אז תדעו שאם שוב פעם תגיעו לבית הכנסת עולי תוניס, אז תדעו שאתם נכנסים לבעיה הזאת. טוב, אנחנו נוכל להתחיל בסייעת הדשמיא. תהיה עוד הפיכה. לא, עולי תוניס פה בארץ, פה לא יהיה הפיכה. אתה חושש גם פה מהפיכה? לא, אני מקווה שלא. מה יהיה הפתרון על מנוע מעצרות? אם אחד יושב רואות, למה אתה חושב ככה? יוצא פרשת נשוא קודם. אז מה הבעיה? הם ממשיכים עם זה. מבחינתם אין שום בעיה עם זה. הם ממשיכים עם זה. אתה יודע איפה הם מתחברים? הם מתחברים במטות מסי. הם לא מתחברים באחרמות קדושים. הם ימשיכו לקרוא ככה עד זה כדי שיצא, אם יוצא להם פרשת נשוא, הם מחברים, באמת כך כתוב, הם מחברים את פרשת מטות מסי ולא את אחרמות קדושים. טוב, אנחנו רוצים בעזר השם להיכנס לפרשת משפטים, ולהיכנס קצת יותר לעומק הנושא של פרשת משפטים, כשנעסוק היום בענייני המשפט, בענייני הדינים של עם ישראל. הפרשה נפתחת, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אומר רש"י, כל מקום שנאמר אלה, פסל את הראשונים. איפה שנאמר ואלה, מוסיף על הראשונים. מה ראשונים מסיני, אף אלו מסיני. מקור הדברים, מדרש רבה, פרשה למד עוד ג', אומר המדרש, כל מקום שכתוב אלה, פסל את הראשונים. איפה שכתוב ואלה, מוסיף על הראשונים. אתה יכול למצוא את זה, מה שכתוב בתורה, אלה תולדות השמיים והארץ, אומר המדרש. הקדוש ברוך הוא ברא עולמות והחריבן, אבל כשהגיע לאלה תולדות השמיים, זהו, פסל את הראשונים, וזה נשאר העולם. אותו דבר כתוב אלה תולדות נוח, פוסלים את הראשונים, דור אנוש, דור המבול, קין, אז זה פוסל אותם. מנוח מתחיל מהלך חדש, לכן נאמר אלה תולדות נוח. לעומת זה, מה שמוסיף על הראשונים, ואלה שמות בני ישראל. זה מחבר אותך לפרשיות הקודמות שמדברת על השבטים. ואלה תולדות אהרון. כל מקום שנאמר אלה, פוסל את הראשונים, ואלה מוסיף על הראשונים. שואלים רבותינו, מה החידוש בדבר? מה חז"ל באים להגיד לנו כאן, ואלה המשפטים, מה אלה מוסיף על הראשונים, מה אלה מסיני אף אלה מסיני? למה השאלה כל כך קשה? בגלל שרש"י בפרשת בהר, אומר רש"י, וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור. שואל רש"י, מה עניין שמיטה אצל הר סיני? אומר רש"י, מה שמיטה נאמרו קללותיה, פרטותיה ודקדוקיה מסיני, אף כל המצוות כולם נאמרו קללותיהם, פרטותיהם ודקדוקיהם מסיני. זאת אומרת, על פי מה שכתוב ברש"י שם, וזה מחלוקת בחז"ל, משמע שכל המצוות כולם נאמרו קללותיהם, פרטותיהם ודקדוקיהם מסיני. אז מה הרבותא ואלה המשפטים, מה אלה מסיני אף אלה מסיני? הכל נאמר בסיני. בא רבי אליהו מזרחי, הראם, ואומר, יש הבדל. פרשת משפטים זו הפרשה היחידה שנאמרה בקולות וברקים בדיוק כמו שהיה במעמד הר סיני. ולכן כתוב ואלה המשפטים. כמו אלה בקולות וברקים, דיברנו בשבוע שעבר, גם אלה בקולות וברקים. באו החיים הקדוש ואומר, בשום פנים ואופן לא. אין דבריו נראים ולא מתקבלים. כי דיבר השם יותר מעשרת הדיברות בקולות וברקים, בשום פנים ואופן לא. הוא לא מקבל את הדברים ודוחה אותם מכל וכל. רש"י במסכת תענית אומר בדיוק כמו רבי אליהו מזרחי. בדיוק אבל. אומר רש"י בתענית כ"א עמוד ב', אומר רש"י, וגם כל ימות החורף, כשעסקו במלאכת המשכן, שהתה שכינה בהר, ומשם ניתנו כל המצוות,
בקולי קולות ובלפידים כיום קבלת עשרת הדיברות. אומר רש"י, עד שבנו את המשכן, שזה נמשך עד כיסלב שנה אחרי זה, הרי מעמד הר סיני היה בו' בסיוון, שנה אחרי זה בכיסלב, אז הושלמה מלאכת המשכן, הכל ניתן בקולות וברקים. דברי רש"י במסכת תענית. תוספות במסכת ביצה, בדף ד' עמוד ב', אומר לא, רק מתן תורה היה בקולות וברקים, כך אומר תוספות. באים רבותינו ושואלים שאלה, בשלמה לדברי הרם רבי אליהו מזרחי ורש"י, אז התורה כותבת ואלה המשפטים, לומר לך מה אלה בקולות וברקים, אף אלה בקולות וברקים. אבל לאלה שסוברים שהתורה לא ניתנה, פרשת משפטים לא ניתן בקולות וברקים, אם זה לא ניתן בקולות וברקים, אז למה התורה כותבת ואלה? מה רוצה לומר לך? זה מסיני, אף זה מסיני, הכל ניתן בסיני. אומר לך רש"י, כל המצוות כולם נאמרו כללותיהם ופרטותיהם בסיני, אז מה יש רבותא בעניין הזה? השאלה נשאלת עוד יותר על דברי רש"י בתחילת הפרשה. אומר רש"י, למה נסמכה פרשת סנהדרין, פרשת דינים אצל מזבח? הרי בסוף הפרשה הקודמת, פרשת יתרו, התורה מצווה על עשיית המזבח, והתורה אומרת ולא תעלה במעלות על מזבחי, התורה גם אוסרת לבנות את המזבח עם גרזן, כל הדינים של גבי מזבח. שואלים חז"ל, למה נסמכה פרשת דינים ואלה המשפטים אשר טסים לפניהם לפרשת מזבח? דורשים חז"ל ללמד אותנו שטסים סנהדרין אצל המזבח. כך היה בבית המקדש, הסנהדרין ישבו בלשכת הגזית והם היו סמוכים למזבח. נשאלת השאלה, וכאן רבותינו שואלים שאלה, למה המצווה הראשונה שחז"ל מלמדים אותנו לאחר מעמד הר סיני זה שטסים דיינים אצל מזבח? בשלמה נושא של עבד עברי, כבר שאלו כל המפרשים כולם למה התורה פותחת בעבד עברי, וכבר דיברנו על כך בשני שנתיים שיעור שלם, למה התורה פותחת בעבד עברי. התשובה שהירושלמי מביא, תשובה פשוטה מאוד, המצווה הראשונה שבני ישראל נצטוו במצרים הייתה על שילוח עבדים, כך אומר הירושלמי במסכת ראש השנה. ויצווהם אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל מארץ מצרים, אומר הירושלמי. אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אם אתם רוצים לצאת למצרים, תתחייבו על שחרור עבדים. תפתחו את ההפטרה של פרשת השבוע הזה, אנחנו נקרא השבת את ההפטרה של משפטים, כל שנה אנחנו קוראים הפטרה של פרשת שקלים, אז אנשים לא מודעים להפטרה הזאת. אבל השבת שנקרא את הפטרת משפטים, אומרת התורה, אומר ירמיהו הנביא, שביום הוציאי אתכם מארץ מצרים, ציוויתי אתכם על שילוח עבדים. אז היות והקדוש ברוך הוא המצווה הראשונה שציווה את בני ישראל במצרים היה על שילוח עבדים, ממילא מובן למה התורה פותחת במצוות עבדים. אבל נשאלת השאלה, למה התורה פותחת בדיני עבד עברי? למה התורה פותחת בדיני דיינים? ואלה המשפטים שטסים סנהדרין אצל מזבח. השאלה שניטלת היא עוד יותר. לפני מתן תורה, התורה מדברת על דיינים. מגיע יתרו ונותן עצה. הוא רואה את משה רבינו יושב וכל העם ניצב עליו מבוקר ועד ערב, הוא אומר לו, אדוני, זה לא דרך ככה, כולם אצלך, נבול תיבול, גם אתה, גם העם אשר איתך. פותחת הפרשה במצוות דינים, גמרת את הפרשה, התחלת ואלה משפטים שטסים סנהדרין אצל מזבח. מה זה? לפני זה דינים ואחרי זה דינים. זו שאלה של המדרש רבה בפרשה למד עוד ג'. אומר המדרש, באה התורה ללמד אותך, משל למטרונה, משל למלכה, לנסיכה שהולכת בדרך, שומר מלפניה ושומר מאחריה. בא הקדוש ברוך הוא ואמר, תשמע, יש עשרת הדיברות, שמירה מלפני ושמירה מאחרי, דיינים לפני ודיינים אחרי. מה שיגן על עשרת הדיברות זה הדינים שאתם תדונו. אומר המדרש רבה, פרשה למד אות י"ט, אמר רבי אליעזר, כל התורה כולה תלויה במשפט. הכל תלוי איך ידונו את בני ישראל, בזה תלוי הכל. בספר נתיבות שלום של האדמו"ר מסלונים הוא שואל שאלה עצומה. בסוף הפרשה שלנו עוסקת התורה שוב פעם במעמד הר סיני. התורה מדברת על נעשה ונשמע, שמשה רבנו נצטווה לעלות להר, הוא ואהרון, נדב ואביהו ושבעים מזקני ישראל. שואל האדמו"ר מסלונים, למה זה נכתב כאן? אז רש"י כותב כאן, פרשה זו נאמרה קודם עשרת הדיברות, ובד' בניסן נאמר לו עלה. שואל האדמו"ר מסלונים,
אז למה זה לא נכתב בתחילת הפרשה, בתחילת פרשת משפטים? איך שאתה גומר את מעמד הר סיני, עם ישראל אמר נעשה ונשמע, תכתוב. ואל משה אמר, עלה אל השם אתה ואהרון נדב ואביהו, תגמור את זה, תתחיל ואלה המשפטים. למה אתה קודם כל כותב את פרשת משפטים, ואחרי זה אתה מדבר איתי על מעמד הר סיני? למה זה מסיים את הפרשה? כך שואל הנתיבות שלום מסלונים, שאלה כל כך יפה. שאלה נוספת שהוא שואל, הרי במראה נצטוו כבר ישראל על מינוי דיינים. רש"י מביא בפרשת השבוע, שהקדוש ברוך הוא, משה רבינו הרי כתב את הדברים שהוא שמע עד כה, כותב רש"י, ויבא משה ויספר לעמבו ביום את כל דברי השם, מצוות פרישה והגבלה, ואת כל המשפטים. מה זה משפטים? שבע מצוות שנצטוו בני נוח, וארבע מצוות שנצטוו במורו. מה נצטוו במראה? שם נאמר, שם שם לו חוק ומשפט ושם נישאו. מה נצטוו במראה? שבת, כיבודה והם, פרה אדומה ודינים. זה ניתן במורו. שואל הנתיבות שלום מסלונים, אני לא מבין. בשבע מצוות בני נוח יש דינים. מה זה שבע מצוות בני נוח? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, וא' ב' ג' ד'. א' זה עבר מן החי, ב' זה ברכת השם, ג' זה גזל, ד' זה דינים. בני נוח נצטוו על דינים. הרמב״ם כותב שמה ששמעון ולוי הרגו את כל תושבי שכם, כותב הרמב״ם, הסיבה היא כיוון שתושבי שכם לא דנו את חמור, את שכם בן חמור. שכם בן חמור גנה בדינה, ויש דין של גזל, אדם שהוא בנוח נהרג בעד אחד, הוא גנב אותה, הם היו צריכים לדון אותו, הם לא דנו, הם חייבים איתה. אומר הרמב״ם, מה שהרגו אותו, כיוון שהם לא דנו על פי תורה. אם ככה יוצא שגם בני נוח נצטוו על דינים. הקדוש ברוך הוא לא רק את זה, בא במורו ונותן להם עוד דברים. מה הוא נותן להם? שבת, כיבוד אב ואם, דינים ופרה אדומה. לפני שאני אמשיך הלאה, אני רוצה להציג יסוד נפלא, אמרנו אותו פה כבר פעם, אבל מתוך החביבות של הדבר, אני רוצה להגיד לכם את הרעיון הנפלא הזה, שכותב המהר"ם שפירא מלובלין. מי ששמע אותו, ישמע אותו עוד פעם. מי שלא שמע, זה שווה מיליארדים הרעיון הזה. אני אומר לכם שהמהר"ם שפירא קיבל רוח הקודש כדי להגיד את הרעיון הזה. המהר"ם שפירא מלובלין שואל, למה הקדוש ברוך הוא נתן את ארבעת המצוות האלה במראה? שבת, דינים, כיבוד אב ואם ופרה אדומה. בשביל מה? מה יש? פרה אדומה בכלל לא שייך. פרה אדומה הראשונה שעשו, עשו ביום השמיני, בראש חודש ניסן, שם היה פרה אדומה הראשונה. כיבוד אב ואם, מה חשוב עכשיו? עוד שבועיים שלוש יגיעו למעמד הר סיני, תיתן להם את כל המצוות. מה קרה? מה כל כך חשוב לצוות אותם במראה? אומר המהר"ם שפירא מלובלין, רעיון גאוני. כתוב בגמרא במסכת שבת דף ח', אומרת הגמרא, שמלאכי השרת ביקשו מהקדוש ברוך הוא שישאיר את התורה אצלהם. זאת הייתה הבקשה, תנה הודך על השמיים, תשאיר את התורה כאן. אומר המהר"ם שפירא מלובלין, מה פתאום שיבקשו להשאיר את התורה כאן? הם הרי יודעים שהתורה ניתנה לעם ישראל, מה פתאום להשאיר את התורה כאן? אומר המהר"ם שפירא מלובלין, כי מלאכי השרת טענו שהתורה צריכה להישאר אצלהם מדינא דבר מצרא. יש הלכה שנלמדת מהפסוק ועשית הישר והטוב, שאדם שיש לו מגרש סמוך לחברו הוא הראשון לרכוש את המגרש. למה? כי הוא בר מיצר. אותו דבר זה בדירות. אדם שמוכר דירה, יש רשות לבעל השכן שלו לבטל על פי דין את העסקה אם אתה חתמת עם מישהו אחר, והוא נותן אותו מחיר, הוא קודם לכל אחד אחר. הלכה בשולחן ערוך. אמרו מלאכי השרת, היות ואנחנו שכנים לתורה כבר למעלה מ-2400 שנה, המלאכים הרי נבראו ביום השני לבריאה, עכשיו אתה הולך לתת תורה לעם ישראל, תנה אותך על השמיים, תן לנו את זה. ידע הקדוש ברוך הוא שמלאכי השרת יטענו את הטענה הזאת, שהתורה מגיעה להם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ישנה הלכה בשולחן ערוך, באותה הלכה נפסק בשולחן ערוך, שאם יש שותף ובר מיצר, על המגרש הזה שעומד למכירה יש שותף ב-5%. 5% יש לשותף. השותף קודם לבר מיצר. אם השותף רוצה לקנות, או בר מיצר רוצה לקנות, אף על פי שהוא שותף רק ב-5%, והוא בר מיצר על כל הצד של המגרש, השותף קודם לבר מיצר. מדין ועשית הישר והטוב. אומר המהר"ם שפירא מלובלין, בא הקדוש ברוך הוא ונתן להם שלוש מצוות. איזה שלוש מצוות?
דינים כיבוד אביהם ושבת. למה? שבת אומרת הגמרא, כל השומר שבת ואומר ויחולו בשבת, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. אומרת הגמרא, כל דיין הדן דין אמת לאמיתה של תורה, נעשה שותף של הקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. אומרת הגמרא, ושלושה שותפים באדם, אבי ואמו והקדוש ברוך הוא. נתן להם הקדוש ברוך הוא שלוש מצוות שמי שמקיים אותם נעשה שותף של הקדוש ברוך הוא. למה? אם יבואו מלאכי השרת ויתנו לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, תנה אותך על השמיים, תשאיר את התורה כאן. למה? כי אנחנו ברי מיצר לתורה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, הכל נכון, אבל יש כאן את עם ישראל שהם שותפים שלי. נתן להם שלוש מצוות כדי ליצור חזקה, נתן להם גם שבת, גם דינים, גם כיבוד אביהם, זה שותפות עם הקדוש ברוך הוא. אז אם יתנו מלאכי השרת, נע אותך לשמיים, מדינה דבר מצרה, יגיד להם לקדוש ברוך הוא, שותף בבר מיצר, שותף קודם. אז היות והם קיבלו שלוש מצוות של שותפות, זה נתן להם את העניין של קבלת המצוות. רבותיי, אני רוצה לספר לכם סיפור. לא עמד ראשי קרא לה המייסה, שמעתי סיפור מהרב אמנון יצחק, שיהיה בריא. הוא סיפר סיפור על אברך אחד שנסע לחוץ לארץ לאסוף כסף. היו לו 15 ילדים, בן פורת יוסף. נסע לאסוף כסף בחוץ לארץ. הוא לא נזקק אף פעם לצורכי ציבור, לא נזקק לנדבת רבים, לא נצרח. היו לו 15 ילדים, הוא עבד כמורה, קיבל 7,000 שקל, אשתו עוזרת לגננת, עוד 3,000. חי ברוך השם בסדר, צף על פני המים. הגיע לחתן את הילדים, צריך לתת לכל ילד כמה עשרות אלפי דולר. אין לו. אמרו לו, סע לאמריקה, כך המלצה מרבנים, סע לאמריקה, שם יש בית כנסת שנקרא שומר שבת, מי שהיה פעם באמריקה, ב-13 אבניו, פינת 51, יש שם בית כנסת נקרא שומרי שבת, יש שם בית כנסת עם 7-8 חדרים, מניינים אחד אחרי השני, למטה, במרתף למטה, יש שם מסעדה, כל אחד יכול לאכול מה שהוא רוצה, תורמים לעילוי נשמת, יש שם כל האוכל, כל סוגי האוגות, צ'ון, קיגל, מ-6 בבוקר עד 6 בבוקר, 24 שעות ביממה, מסעדה זה תחנה של כל אלה שעוברים בדרך מכל מיני מקומות, זה התחנה, זה מעין מה שיש כאן איצקוביץ' או זיכרון מוישה בירושלים. אמרו לו פשוט מאוד, תראה, 8 חדרים, כל חדר 30-40 איש כל מניין, מ-6 בבוקר עד 11:30 מניין אחרון, כי ב-12 כבר מתחיל מנחה אז מגרשים אותם, אחרת זה כאן נמשך עד 4, אז לכן הוא אומר, תעשה חשבון, אם כל אחד נותן לך דולר, 5,000 שקל ביום, יש לך 5,000 דולר ביום. תיקח בחשבון שלא ייתנו לך דולר, ייתנו לך רק חצי. אז יש לך 2,500 דולר ביום. תיקח בחשבון שחצי לא ייתנו לך. אז יש לך 1,250 דולר ביום. אז בשבוע 6,000 דולר גם לא נורא. בחודש 24,000, ככה כל שנה תיסע לחודש, תחזור מחזרה, חיתן את הילד. רעיון לא רע. תיסו לשם, יש יותר אנשים שאוספים כסף ממתפללים. תיסו פעם. תיסו לשם פעם. פעם אחת נסעתי לארצות הברית, נכנסתי לבית הכנסת, ניגש אליי אחד, אתה רואה שהוא ירושלמר אמיתי, הוא בא אליי, אומר לי, אנחנו נוסס קלע, אתה מזהה אותו שהוא לא מקומי, הוא ישראלי אמיתי, לא היה לי דולרים, קורה. השארתי עד הדולר האחרון, לא השארתי, לא הבאתי איתי דולר חזרה. היה לי 20 שקל, אמרתי לו, יש לי רק שקלים. הוא אומר, גם אתה אוסף, אז שיהיה לך בהצלחה. טוב, בקיצור, מה אני רוצה לומר לכם? קיצור, הוא נסע לארצות הברית, היה שם השבוע, אסף כסף, ברוך השם, הכל היה בסדר גמור, ברוך השם. שבת, איפה הוא התארח? מישהו אמר לו, בבית הכנסת, איפה אתה בשבת? הוא אמר, תבוא אצלי בשבת, יש לי, ברוך השם, יאללה, מברוק. דרך אגב, באמריקה אנחנו ססורכים, זה דבר שאנחנו צריכים ללמוד מהם, ללמוד. תדעו לכם, זה דבר שהוא פשוט מעל לגדר המשוער. מגיע בן אדם לבית הכנסת בשבת, כולם קופצים עליו. כולם קופצים, היה אפשר לחלק אותו ל-16 חתיכות, היה הכי טוב. איפה אתה בשבת? איפה אתה? אצלי בבוקר, אצלי בערב, של שודת, בום, לבדמרקה. כולם קופצים עליו, זה פשוט לא נורמלי. תסתכלו בבית הכנסת, כאן בארץ נכנס מישהו זר, אף אחד לא ייגש אליו. אף אחד. אמר לי פעם, בן אדם אומר, ניגשתי, אומר, אני באתי חדש כאן בבית הכנסת, יהודי שהתארח אצלי פעם בשבת. בא עם כובע קש, אמריקאי, עם נוצה כזאת של טווס. הוא בא, נכנס לבית הכנסת, אף אחד לא ניגש להגיד לו שלום עליכם. אף אחד, אמרו, מי יודע מה זה, זה עוף, הוא בן אדם, לא ידעו בדיוק מה הוא.
אחד ניגש סוף סוף. מה אמר לו? סליחה אדוני, אתה מתגלח גבוה מדי. הוא יצא בבת הכנסת, אומר, אחד לא שאל אותי איפה אני אוכל. אחד לא. אולי אני אמות ברעב פה. תשאל, סליחה אדוני, איפה אתה אוכל? לא, אף אחד לא שואל לו. אם נחתת, כנראה שאתה יודע איפה אתה נוחת. לא נחתת נחיתת אונס, אחרת אתה נשאר בנדבק. הגעת למקום, אתה יודע למי הגעת. אדם מתחיל להגיד לך שלום עליכם. טוב, בקיצור. לא בא לאסוף. הוא לא בא לאסוף, לא, עם נוצה כזאת, מי אוסף? טוב, בקיצור, אז סתם תלמדו, יהודי מגיע לבית הכנסת, מכירים, לא מכירים, שלום עליכם. אתם לא צריכים לשאול אם יש לו איפה לאכול, אל תיכנסו לסיכונים. אתם לא רוצים להסתכל, אל תיכנסו לסיכונים. תגידו לו שם עליכם, ברוך הבא, הגיע בן אדם, עם נוצה, בלי נוצה, תגיד לו איך קוראים לך, מה, איפה אתה, הכל בסדר, אצל מי אתה מתארח, איזה משפט אבל. טוב, זה לא קשור, זה קשור לפרשת משפוטים, לבן אדם לחברו, סתם הזכרנו את זה. מה נוגע אלינו? הולך היהודי הזה, הרחו אותו לשבת, הוא נכנס אל ההוא, הביא את התיק שלו, נמצא אצל אותו יהודי בשבת, הכל בסדר, אוכל, מגיע לבית הכנסת, מסתכל, אנשים, המערך שלו שומע שהוא בא לאסוף כסף, 15 ילדים, אומר, שמע, יש כאן בבית הכנסת אחד, בחור קרזיונר, הוא תשמע, אם אתה מצליח לעורר אותו, עשית את עסקת חייך, אבל אתה צריך לדבר ככה, אתה יודע, בפתוס, הוא אוהב ככה ג'ימיקים יפים, אם אתה יודע לעשות טוב, הוא אומר, שמה, הוא כזה יאנג ישראל כזה, אבל אם אתה יודע משהו לדבר כמו שצריך, אתה יכול להשיג ממנו הרבה. טוב, הוא מראה לו את הבחור, אומר לו, הנה זה, הוא גר שם, הוא מראה לו איפה הוא גר, עוברים שם על יד הווילה, אומר, הנה כאן הוא גר, יום ראשון הוא בבית, אין עבודה, כנס אצלו. יום ראשון הוא מגיע, החמש אחרי צהריים, דופק בדלת, אשתו פותחת את הדלת, אומר, אתה מוזמן? לא, הוא לא מוזמן. לא מוזמן, אין כניסה, פה רק נכנסים לפי מוזמנים. מוזמנים, צריך לעשות פוינטמנט, יש משהו כזה קוראים לזה. פוינטמנט, צריך לעשות פגישה, בלי פגישה, אין להיכנס. עד איפה עושים פוינטמנט? אז נתנה לו איזה מספר טלפון, שמחייגים, מדברים עם המזכירה, יקבע פוינטמנט, טוב? הוא מתקשר ביום שני למזכירה, הוא לא יודע אנגלית, היא לא יודעת עברית, אבל פגישה נוצר מזה. יופי, הבינה, אומר, כולם שואלים אותם שאלות, כולם יודעים אותם תשובות. יום ראשון הבא בשעה 5 תלך אליו. נו, הוא כל השבת מתאמן מה הוא יגיד לו וככה, איך הוא ישכנע אותו, הוא לומד את כל מדרשי חז"ל, הוא לומד ככה, המערך שלו, הוא אומר, עזוב מדרשי חז"ל, דבר איתו ללב, ללב, דבר, תן איזה דרשה משהו שירעיד אותו. מה הוא יכול להגיד לו? אין מלובים לא יהיה אודום, לא יהיה כסף ולא יהיה זוהוב ולא יבוא נמטוי בוס ומרגוליוס, מה יגיד לו? ריבונו של עולם, לאדם מרחה לב ומהשם מענה לשון, השם שפתי תפתח, הופיע גיתי לתך. ריבונו של עולם, אתה יודע שאני לא נמצא פה בשבילי, באתי לאסוף לילדים שלי, ריבונו של עולם, אני גם ילד שלך, אין לי מה לעשות, מה שתשים בפי, את זה אשמור לדבר. דופק בדלת, נכנס פנימה, הגברת שואלת, אתה מוזמן? כן, איך קוראים לך? שתקט, באמת הוא רשום 5. איפה הבעל הבית? כנס בסוף השביל, בסוף המסדרון, יש חדר, שם יש חדר טלוויזיה. כנס בפנים, הוא נכנס, עובר עוד חדר ועוד חדר ועוד חדר, כמו תיבת נוח, מלא חדרים, עובר חדר, מגיע לסוף, יש שם רעש. קיצר, הבין שזה החדר. לאט לאט דופק על הדלת, אומר לו, יס! פותח את הדלת, הוא יושב על קורסה כזאת מתנדנדת, כמו תינוק, צריך להרדים אותו, טק, טק, טק. חזור, הלא חזור, כוס בירה גדולה עם קרח, מסתכל, יש משחק על כל הקיר, כל הקיר. יש משחק בייסבול, תרקים בייסבול, והוא שקוע במשחק, שקוע ומתננת ככה, טק, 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 לא חזור. הוא נכנס והדלת היא מאחורה, הוא אומר לו, יס. אומר, אני באתי בשביל, כן, כן, דבר, אני שומע. אני מסתכל, אבל אתה יכול לדבר, אני שומע. הוא נמצא מאחורה ליד הדלת, הוא מתנדנד לו ככה, לא חזור. רצים שחקנים על הקיר, דוחפים שם בייסבול, והוא צריך להסביר לו על המצב הקשה שלו. והוא מתננד לו ככה, על המצב הקשה. איזה מתחיל לדבר איתו. ולא תשמע, אדוני, רציתי להגיד לך שאני מורה, ואני מרוויח 7,000 שקל, ואשתי עוזרת לגננת, מרוויחה 3,000, ויש לנו 15 ילדים. פתאום גול ודאו. יש, ברוך השם, זה נכנס, ברוך השם, בפנים. יופי, בראבו.
הוא ממשיך להתנדד, והוא מסביר לו, יש לי 15 ילדים, וברוך השם החזקתי אותם, וברוך השם קיעתי, פעם לא נזקקתי למתנת בשר ודם. עכשיו אני צריך לחתן אותם, 15 ילדים, אחד חיתנתי, נכנסתי למשבר כלכלי, אני מבקש את העזרה שלך. ואז הוא שומע, אומר, אני לא מבין, מה אני צריך לשאת בעול של 15 ילדים שלך? הם שלך, למה אני צריך להיות בפרויקט הזה? אומר, אם היה לך מוסד, ישיבה, ארגון חסד, אני מבין, אבל אין לך, לא זה, מה 15 ילדים, אז מה אני אשם בפרויקט הזה? יותר חשוב לו הבייסבול, מה 15 ילדים שיהודי מירושלים סוחב על הראש? קיצר, הוא הבין שמפה לא יצא לו גרוש. הוא הבין כבר שזה אומר ככה, וכנראה מהקבוצה שלו גם הפסידה, לפי הפרצוף שלו. בקיצור, הוא אומר, אם אני לא יוצא, לפחות אני אכניס לו פליק. מה? איך מזעזעים כזה בן אדם? מה עושים לו? הוא ניגש אליו ואומר לו, תשמע חביבי, יש גמרא במסכת נידה, אומרת הגמרא, שלושה שותפים באדם. כמה ילדים יש לך? שואל אותו אותו אברך. הוא אומר לו, יש לי ילד אחד. One boy, ילד אחד. הוא אומר, תשמע, הגמרא אומרת שלאדם יש שלושה שותפים, אביו ואמו והקדוש ברוך הוא. תראה, הוא אומר, בכל ילד, האבא והאמא והקדוש ברוך הוא שותפים. איתך, הקדוש ברוך הוא נכנס פעם אחת לעסקה, אמר, מספיק לי ממך. איתי, הוא 15 עסקאות נכנס איתי לדיל. 15 עסקאות הוא נכנס איתי לעסקה. אז תגיד, הוא אומר, אני שותף טוב או לא? פעם ראשונה שהבחור סיבב את הראש שלו. מישהו מדבר אליו. עד עכשיו, אומר, הוא לא שמע ברבי מטר. פעם ראשונה מישהו מדבר איתו. מסתכל אחורה לראות מי מדבר איתו, ברוך השם. הוא אומר לו, תשמע, אתה מדבר דברים לחונים. דברים לעניין, הוא אומר לו. אתה יודע מה? אני נכנס איתך לעסקה, הוא אומר לו. אם הקדוש ברוך הוא נכנס איתך 15 פעמים לעסקה, כל ילד שתחתן, 50% עליי. אז איזה קבוצה נזקה? איזה קבוצה נזקה? זה הקבוצה, כך הוא ניצח אותו. אז אחד שואל אותי מקודם, איפה הוא גר האיש הזה? טוב, בכל אופן, זה מה שנוגע אלינו. אנחנו צריכים להוציא מכאן רק דבר אחד. שלושה שותפים באדם. אז למה הקדוש ברוך הוא נתן? למה הקדוש ברוך הוא נתן את שלושת המצוות האלה כדי ליצור שותפות עם עם ישראל? רבותיי, בואו נחזור בחזרה לשיחה. נשאלת השאלה. במראה הקדוש ברוך הוא נתן ציווי על דינים. שם המצוות בני נוח, יש ציווי על דינים. שם המצוות בני נוח על דינים, יתרו מדבר על מינוי דיינים, במראה ניתנו להם דיינים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, סנהדרין אצל משפח, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. כמה פעמים התורה צריכה לצוות על דינים? הרי בני נוח, בתור בני נוח אנחנו חייבים בדינים. במראה קיבלנו דינים, יתרו נותן דינים. כמה פעמים אנחנו צריכים לדבר על דינים? כך שואל הנתיבות שלום. שאלה נוספת, מדברי חז"ל, פרשה למד אותת. מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. מגיד דבריו ליעקב, אלו עשרת הדיברות. חוקיו ומשפטיו לישראל, אלו המשפטים. אומר המדרש, מגיד דבריו ליעקב עשרת הדיברות, חוקיו ומשפטיו לישראל, זה פרשת משפטים. שואל הבאר משה מאוז'רוב, אומר, איך יכול להיות דבר כזה? יעקב זה השן היותר נמוך של עם ישראל, ישראל הוא השם היותר גבוה. אם ככה הוא שואל, איך יכול להיות שמגיד דבריו ליעקב זה עשרת הדיברות, וחוקיו ומשפטיו לישראל, זה פרשת משפטים, יוצא שפרשת משפטים יותר חשובה מאשר עשרת הדיברות? שאלה נוספת שצריכים להעיר, מדרש רבה פרשה למד עוד חבית, ואלה המשפטים, הדאו דכתיב ועוז מלך משפט אהב, אמר להם משה לישראל, הרי נתן לכם הקדוש ברוך הוא את התורה, למה? על מנת שתעשו את הדינים, שנאמר ועוד מלך משפט אהב. ואם עשיתם את הדינים, עתיד הקדוש ברוך הוא להחזיר לכם בתי דינים שלכם, שנאמר ואשיבה שופטייך כבראשונה, מה כתיב אחריו? ציון במשפט תיפדה.
שואל הכתב סופר בפרשת משפטים, אומר, אני לא מבין. אומר הקדוש ברוך הוא, מוישה אומר בדבר השם, אם תקיימו את הדינים אני נותן לכם את התורה, ואם לא תקיימו את הדינים אני לוקח לכם את התורה. מה זה דינים? דינים זה לא תורה. חלק מתרי"ג מצוות של התורה זה דינים. אם תקיימו דינים אני אתן לכם תורה, אם לא אני אקח ממכם. מה זאת אומרת? הדינים זה חלק בלתי נפרד מהתורה. כך שואל הכתב סופר. השאלה האחרונה במקבץ הזה לפני שנלך ליישב את הדברים. ישנו מדרש באלה המשפטים, פרשה למד עוד חבד. ואלה המשפטים, יש לעובדי כוכבים שופטים ויש לישראל שופטים, ואין אתה יודע מה ביניהם. יש לעם ישראל שופטים, דיינים, ויש לאומות העולם, אמריקה, לונדון, בגץ, יש מלא בתי משפט של אומות העולם. מאיפה אתה יודע מה הבדל ביניהם? אומר המדרש, משל לחולה שנכנס הרופא לבקרו. רופא נכנס לחדר בתוך בית חולים, שוכבים בחדר שני חולים, סוגרים את הווילון, הוא בודק את החולה, אומר לאחיות, תרשמו, תנו לו לאכול כל מה שהוא רוצה. כל מה שהוא רוצה, הכל מה שהוא רוצה, סטייק, פיצה, כל מה שהוא רוצה, תנו לו לאכול. סוגר את זה, עובר למיטה הבאה, מסתכל על החולה, אז אומר, זה בחודש הקרוב רק חסה. רק חסה וגזר, שום דבר לא. המשפחה עומדת בחוץ, אומרת, מה הולך כאן? זה יכול לאכול הכל, זה אוכל רק חסה, והתורה חסה על ממונם של ישראל. מה פתאום דווקא חסה, תאכול כל החודש? התשובה פשוטה מאוד, אמר להם הרופא. זה הולך למות. אם הוא הולך למות, שיאכל מה שהוא רוצה, מה זה מפריע לי? בין כל התולעים יאכלו אחרי זה את מה שהוא אכל, אז שיאכל מה שהוא רוצה. זה, אם הוא יאכל עכשיו אוכל בריא, יחיה, אז שיאכל אוכל בריא. אומר המדרש, כך אמר להם הקדוש ברוך הוא. אומות העולם אינם חיים שיעשו מה שהם רוצים, אבל אתם חיים לעולם, תיזהרו לשמור את המצוות שלי ואת הדינים שלי. מה זאת אומרת? אומות העולם מתים יעשו מה שהם רוצים, עם ישראל חיים, לכן הם צריכים לשמור את התורה. למה? עם ישראל חיים? גם עם ישראל מתים. אז מה העניין הזה? עם ישראל חיים, למה הכוונה? כדי להבין מה מונח כאן, אני רוצה לומר יסוד. ומהיסוד הזה להתחיל לבנות את השיעור. אומות העולם במשפט שלהם חיים את העכשיו. את העכשיו, את העולם הזה. דיינים וסנהדרין דנים את העולם הבא. הדינים שהקדוש ברוך הוא נותן זה לא רק דינים כמו שיש אצל אומות העולם. מה דנים באומות העולם? באומות העולם דנים דבר אחד. איך לשמר את החברה מפני פגעים רעים. לא מעניין אותם מה קורה אחרי המאה ועשרים. מה זה מעניין אותם? הם חיים את העכשיו כדי להגן על החברה. אומר המדרש, חכמי אומות העולם, שופטי אומות העולם, דנים רק דבר אחד. את העולם הזה. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן. שופטים ודיינים אינם כן, הם דנים את העולם הבא. הדיון הוא מה יעשה בעולם הבא. זה עיקרו של דיון. אם אלה הם פני הדברים, נוכל בעזרת השם להתחיל את היסוד. בא באר יוסף ואומר יסוד נפלא. התורה הסמיכה את פרשת מינוי הדיינים אצל מזבח. כל אחד מבין שהקרבת הקורבנות זה דבר שאיננו מובן. לוקחים קורבן, מקריבים אותו על המזבח, האדם שמביא את הקורבן, מתוודה עליו, מתכפר, מקריבים את הקורבן, הוא מכפר על האבון שלו. למה? אין לנו מושג למה. אחד החוקים שיש בתורה זה פרשת הקורבנות. אתה לא מבין למה. כל ההסברים שתביא וכל ההסברים שכתוב בקבלה שלוקחים חי וזה הבעל חיים, לוקחים צומח ושני גזרי עצים, לוקחים דומם שזה המלח, ויש מדבר שזה אדם שמתוודה, כולם ביחד מחזירים את הנושא לקדמותו. זה נקרא ביטולו של החטא ושורשו, כמו שכותב הלשם. הסברים לא חסר, אבל בתורה פרשת הקורבנות זה אחד מן החוקים. אין לך הסבר. הרמב״ם מביא במורה נבוכים, הרמב״ן מביא. כך אמר הקדוש ברוך הוא, זה הסדר. למה המזבח בגודל כזה ולמה הוא בגודל כזה? אתה לא יודע, כך הוא אמר. אבל אתה יודע שקורבנות פועלים בשמיים כל מיני דברים נעלים. אתה לא יודע איך, אבל אתה יודע שזה נקרא ריח ניחוחי. אתה יודע שזה אישר ריח ניחוח לשם. באה התורה להגיד לך, דע לך. שפרשת משפטים עם כל הדינים שבה
בתשלומי ארבעה וחמישה, ובתשלומי נזקי בור, ובנזקי שומרים, ושהתורה כותבת לך את כל הדינים של עבד עברי, זה בדיוק כמו קורבן אצל מזבח. זה אותו אישר ריח ניחוח לשם. וכמו שאתה מבין, שאדם, גם אם יהיה הצדיק הכי גדול, לא יכול להביא קורבן, ואת הקורבן יכול להביא רק הכהן, אומרים לנו חז"ל, שהדינים שעם ישראל דן זה רק לפניהם ולא לפני עובדי כוכבים. גם אם אתה יודע שעובדי כוכבים דנים על פי תורה, אסור לך ללכת אליהם. למה הם דנים על פי תורה? גם אם יש לך ישראלי שיודע את כל דיני הקרבת הקורבנות, הוא לא מקריב קורבן. מי מקריב קורבן? כהן. למה? אבל יהודי הוא ישראל, הוא יודע את כל דיני הקורבנות. כמו שאתה מבין שקורבן רק הכהן מקריב, דינים זה אותו דבר. מי שדן דינים זה רק אחד. מי שדן, מי שהוא ישראל ודן על פי תורה, הוא יכול לדון דינים. עם אלה בני הדברים, רבותיי, הייתי רוצה להבין את היסוד הנפלא. אומר הבאר משה מאוז'רוב, זה מה שכתוב במדרש. מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. כמו מגיד דבריו ליעקב עשרת הדיברות, שזה ניתן משמיים, גם חוקיו ומשפטיו לישראל. גם המשפטים שתקרא עכשיו בפרשה הזאת, שלא תחשוב שזה המצאה של עם ישראל. הם החליטו ככה, בתשלומי ארבעה ובתשלומי חמישה, הם החליטו שגנב משלם כפל. הכל ניתן בסיני. וכמו חוקו ואתה לא מבין, כמו שאתה מבין שאתה לא מבין פורה אדומו, וכמו שאתה מבין שאתה לא מבין את החוקים של הקורבנות, ככה זה משפוטו. המשפטים של הקדוש ברוך הוא זה אותו דבר. הכל ניתן מאותו מקום עליון. אומר הבאר משה המהרית בצופנת פענח, מבאר עם זה פסוק בקטע תפילה שאנחנו אומרים אותו במוצאי שבת, שחל יום טוב במוצאי שבת, אנחנו אומרים ותודיענו. מה אנחנו אומרים בתודיענו? ותודיענו השם אלוקינו משפטי צדקך, ותלמדנו לעשות חוקי רצונך. משפטי צדקך וחוקי רצונך אחד הם. כולם יש להם מטרה אחת. הכל ניתן מפי עליון. רבותיי, אם אלה הם פני הדברים, הייתי רוצה לבסס את היסוד. יש בן אדם שיגיד, תשמע, אני מבין, אלמלא ניתנה תורה לא הייתי אוכל מצה בפסח. אלמלא ניתנה תורה לא הייתי לוקח לולב ואתרוג בסוכות. אלמלא ניתנה תורה לא הייתי יושב בסוכה. אלמלא ניתנה תורה לא הייתי אוכל מרור. אני צריך את המצוות האלה כדי שהקדוש ברוך הוא יגיד לי. אלמלא ניתנה תורה גם לא הייתי עושה פורה אדומו. אלמלא זה גם לא הייתי לובש ציצית. אלמלא זה גם לא הייתי עושה יבומו. לא הייתי עושה, אני צריך את התורה, בלי זה אני לא יודע. אבל ישנם חוקים שהייתי אומר לעצמי, גם אלמלא ניתנה תורה הייתי מקיים אותה. איך אומרת הגמרא בעירובין? אלמלא ניתנה תורה אם לומדים גזל מנמלה, עריות מיונה, אני צריך את התורה כדי לא לרצוח מישהו? זה טבעי שלא רוצחים. הנגח כותב שם, הרן כותב, זה עובד תדליבה, ההיגיון אומר ככה. מה זה, מישהו רוצח? מה, אתה בא לבית עליו? ההיגיון אומר שלא גונבים, אני צריך שהתורה תכתוב לי לא תגנוב. באה התורה ואומרת לך, תשמע, אתה לא מקיים את זה בגלל שההיגיון שלך אמר. אתה מקיים את לא תרצח ולא תגנוב, כי הקדוש ברוך הוא אמר. מה ההבדל? אני מקיים את זה כי אני מבין, או אני מקיים את זה כי הקדוש ברוך הוא אמר. רבותיי, בוא נראה איך נראה מי שמבין ומי שלא מבין. כשהקדוש ברוך הוא שאל את אומות העולם, אם הם רוצים לקבל את התורה, שאל אדום, מה כתיב בה? אמר לו, לא תרצח, אומר, אני לא יכול. שאל את ישמעאל, אתם רוצים לקבל את התורה, מה כתיב בה? לא תגנוב, לא יכול. שואלים כולם, מה זה לא יכול? מה זה לא יכול? ושבע מצוות בני נוח, אתה מצווה לא לרצוח ולא לגנוב. מה זה לא? לא יכול, אני לא, מה אתה לא יכול? אם תגנוב, אתה חייב מיתה. אתה חייב מיתה, בעם ישראל אין מוות. אם תרצח, חייבים להרוג אותך, אז מה זה אני לא יכול? התשובה פשוטה מאוד. אומות העולם אסור לרצוח רק בן אדם עד גיל 85. אם הוא פחות מ-85 זה רצח, אם הוא היה בכושר. אם הוא לא בכושר, זה כבר לא נקרא רצח. קוראים לזה המתת חסד. עושים חסד איתו, גואלים אותו מהייסורים שלו. מבחינתם, אם לוקחים את הישיש הזה, בגיל 98, שנמצא ניזון ממכונת הנשמה, ומוציאים לו את התקע, מבחינתם זה דבר שהוא חסד. הוא חסד, זה לא רצח.
בעם ישראל לקחת בן אדם בגיל 119, 11 חודשים, 29 יום ו-23 שעות. הוא אסף את כל הנכדים והנינים שלו, 3,700 במספר, ואמר לכולם שלום, איש כברכתו ברך אותו. מחברים אותו, הוא כבר העיניים שלו הפוכות, הוא נושם נשימות אחרונות. בא אחד, עושה לו טק בעין וסגר לו את העין. אומר לו, אסור לך, אתה רוצח אותו. אומר, אף על פי כן, הרג אותו, הורגים אותו. אני בחור בן 22 בסיוני לכוחי, לא הקמתי עדיין משפחה, אותי אתה הורג כי הרגתי זקן שאמור למות בעוד 32 דקות? הוא מת בנקו, תשאל כל רופא, מה תשמע, המוח שלו כבר מסויד, זה לא עובד, שום דבר לא עובד, הוא נושם רק עם פומפה, עזוב אותך, זה לא נקרא חי בכלל. אצל הקדוש ברוך הוא אין דבר כזה, הוא חי עד הרגע האחרון, אם עצמת עיניו של גוסס אתה חייב מיתה. אומות העולם אמרו לא תרצח, אנחנו מבינים שאסור לרצוח. אדם בסיונו וכוחו אסור לרצוח. אבל עוברים? מה הבעיה לזרוק עוברים לים? עוברים יש בעיה להרוג אותם, מה הם חיים בכלל? מה הם לא נקראים חיים בכלל? יש אחד שזכה בפרס נובל באנגליה, אני לא זוכר את שמו, הוא זכה בפרס נובל, הוא הגיש הצעת חוק באנגליה כמדומני, הוא כותב ככה, ילד שנולד יקרא חי רק כעבור 24 או 48 שעות. עד 48 שעות הוא לא חי. מה זאת אומרת הוא לא חי, הוא בוכה? זה כאילו הוא בוכה. הוא לא בוכה. אבל הוא נושם, הוא לא נושם. למה? מה זה? איזה מין חוק מטורף זה? ו-48 שעות האלה יבדקו את הילד אם הוא פגוע במוח. יבדקו את הילד אם הכל עובד אצלו. אם חס וחלילה יש לילד איזושהי בעיה, זריקה של רעל והוא איננו. למה צריכים לעמלל אותו ואת ההורים שלו, לסחוב אותו לבתי חולים ימינה ושמאלה, לקחת חינוך מיוחד וחינוך לא מיוחד, ולגדל אותו ועד שיגיד אבא, שיגיד סבא, יעלה מיליונים למדינה, בשביל מה? הוא לא יסבול, ההורים שלו יסבלו, הממשלה לא תסבול. הוא חתן פרס נובל. הוא יש לו שכל של אדם שיודע לחוקק חוקים. הוא יודע מה זה נקרא לא תרצח. לא תרצח זה רק אחרי 48 שעות. כל זמן שהוא לא עבר את הבדיקות, כמוהו כלא חי. אז אם הוא לא חי רק אחרי 48 שעות, אז החוק הבא שהוא לא חי מעל גיל 90. זה שאתה רואה אותו הולך לסופר כאילו הוא לא הולך. הוא לא הולך, לא ראית. זה שאתה רואה, הוא לא ראית. זה החוק הבא. לא תגנוב אצל אומות העולם. מה זה לא תגנוב? מה זה לא תגנוב אצל אומות העולם? לא תגנוב אצל אומות העולם זה אדם שעולה על מרזב. מגיע לקומה שלישית, נכנס לסקנה, קושר לה את האף, לוקח ממנה את התיק עם 2,500 שקל מביטוח לאומי הקצבה של החודש ויורד במרזב, תפסו אותו. זה נקרא גנב אצל אומות העולם. אם הילד, תפסו אותו גונב לחמנייה בחנות, תפסו אותו, הולך כאן, טק סחב לחמנייה, הלך, אבל הבית ראה אותו במצלמה, רץ, תופס אותו, תופס אותו ככה, תופס אותו, קושר אותו ידיים מאחורה, מזמין הילד, הלו, הגעתי למשטרה? כן, למשטרה. תפס לי ילד, גנב לחמנייה. מה אתה רוצה? תבואו, תגיד אתה נורמלי, תמרח לו משהו ותשלח עוד זה. למה אתה נותן לו לחמנייה בלי תוספת? מה קרה לך? לחמנייה? בשביל זה הזקת אותנו בשביל לחמנייה? תצל לשוטר 2 בלילה, תגיד לו, שמע, למטה גנבים נכנסו עכשיו לרכב שלי. תגיד לך השוטר, קח תמונה ותלך לישון. עד שאנחנו נבוא, הם כבר יהיו בקלקיליה. יש לך ביטוח? כן, תעשה תמונה ותלך לישון. מחר תקבל אותו חלופי, הכל יהיה בסדר. למה? אומרים לנו רבותינו, אומות העולם יש להם רק דאגה אחת, לשמר את הסדר הציבורי. זה התפקיד. מבחינתם הסדר הציבורי נשמר, הכל בסדר. ילד גונב לחמנייה, זה לא נקרא לגנוב. קוראים לזה בעברית לסחוב. התורה אומרו, לא יסיגנוי ולא לא יסיסחוי. לא תסחוב, לא נקרא בפרויקט הזה. גם אוטו זה לא נקרא, כי יש לך ביטוח, אז זה לא נקרא לגנוב. אם נכנסת אצל סקנה, התרחת את עצמך לעלות על מרזב. או, כאן עלית וגם התרחת את הסקנה, לקחת את הקצבה של המדינה, זה כבר נקרא פרויקט. במדינה, בחוקי אומות העולם, ילד גנב לחמנייה זה לא פרויקט. ראש הממשלה קיבל מעטפה, זה פרויקט. הפרויקט הוא נמדד לפי הסדר במדינה, הם לא פוסקים על פי דין תורה. אצל אומות העולם הדין הוא ניתן לשופט, הוא מחליט מה הדין. בא המחוקק ואומר לו, תשמע, גנב יושב בכלא בין שנתיים ל-12 שנה. כמה ישב? כמה? השופט מחליט.
יושב על הכיסא הרם והניסה, מתנדנד, מביאים את כולם. בהתחלה תובע את הטיעונים שלו לעונש, אחרי שהוא אומר את הטיעונים שלו לעונש, גמרנו. עכשיו מביא העורך דין של הנתבע. כבוד אדוני השופט, אתה יודע, זה האיש הזה. הוא בגיל שנתיים מת האמא שלו. הייתה לו אמא חורגת, איזה אמא מרשעת. לא נתנה לה אפילו שוקו, לא נתנה לו זה, כולם קיבלו. נתנה לו רק מים, אכל רק לחם יבש, מלפונים מהפח אשפה. מה אתה מתפלא שהוא גונב? מסכן, רצה משהו לאכול. מה אפשר לחשוב מה הוא עושה? הוא ילד, הוא פעם אחת מעד, מה קרה? הוא בן תרבות, אבל אבא שלו אלמן, ואמא שלו היא וזה ככה, וחוץ מזה יש לו אחות צולעת, וחוץ מזה הוא גם מעביר זקנים את הכביש, גם אם הם לא רוצים. הוא בחור טוב. הוא טוען טיעונים לעונש, הולכים אחרי זה ליועצת משפטית, עובדת סוציאלית, מביאה תיק מסודר עם 68 דפים, שאצל כולם זה אותם דברים, רק יש השלמות בינתיים, ומביאה דוח סוציאלי, שהבחור הזה פעם אחת זה נפילה של פעם אחת. לא יקרה עוד פעם. אומר השופט, מה עושים עכשיו? נותנים לו שנה, חצי שנה שירות, חצי שנה בפנים. אחרי שלושה חודשים מנקים לו שליש, חודשיים הוא רק מכיר את החבר'ה שם, מעדדים אותו, אומרים, מה גנבת? 2,500 שקל, תגיד, בשביל זה אתה מתלכלך? בוא אקח אותך לרמת עמידה, הרגש לויקטור, תגיד, אנחנו שלחנו אותך. נעשה אותך בן אדם. מה אתה הולך? אתה הולך לגנוב 2,000 שקל מסכנים? נפלת על הראש? היית פעם בבקלי דיסקונט? נכנסת דרך הדלת המרכזית בלי שהמצלמה ראתה אותך? מה אתה הולך עם 2,000 שקל לעבוד? בוא נחנך, נחנך אותך! תהיה מכונה! אל תצא בניקוי שליש, תהיה פה חצי שנה, נדריך אותך מה עושים. אל תצא. ככה תהיה, איך אומרים? תהיה בן אדם! תהיה בן אדם. אין כלא בתורה. בתורה גנב לא יושב בכלא. אצל אומות העולם, כשמגיע גניבה שנייה כשהוא גנב, מביאים אותו שוב אל השופט. אומרים לשופט, תשמע, הוא גנב פעם נוספת, שוב פעם נכנס לזקנה, לקח 2,000 שקל. אומר השופט, תשמע, זה פעם שנייה. פעם שנייה שאתה נכנס, לא למדת, ישבת בכלא, לא למדת. עכשיו תיכנס לארבע שנים. יש לך אחות מסכנה ואמא רחמנייה ואמא מסכנה ואבא כזה. שום דבר, ואתה מעביר, הכל בסדר גמור, פעם שנייה. ומה קורה פעם שלישית? 5 שנים. ושישית, 6 שנים. ושביעית, 10. עד שהוא מסיים את החיים שלו בבית כלא. בתורה אין דבר כזה, אין כלא על גניבה. מוכרים את הגנב כדי לשלם את הגניבה שלו. למה? בתורה מה שמעניין את הקדוש ברוך הוא, מעניין אותו מה נעשה בעולם הבא. שופטי אומות העולם, אומר המדרש, דנים את העולם הזה, מעניין אותם סדר של העולם הזה, לא מעניין אותם עולם הבא. בוא תראו מה נעשה בסדום, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין. הגיע אליעזר לסדום, אחד התחיל איתו מכות, זרק עליו אבן, פתח לו את הראש. אליעזר הולך, כל הגוף שלו ככה, נוטף דם, הוא בא, מרים את האבן שהוא זרק עליו, תופס אותו, מביא אותו לשופט התורן. אומר, אדוני השופט, תראה, זה האבן הזאת בראש שלי. אומר, אז מה אתה רוצה? אני רוצה 10,000 שקל. הוא אומר, למה 10,000 שקל? הוציא לך דם? כמה נזל? ליטר? תגיד תודה. אתה יודע כמה הולך להקזת דם, כמה עולה להוציא? אם היית הולך לבנק הדם, הוציא ליטר, היו לוקחים שזה בטח 200 שקל. תגיד תודה, הוציא לך את זה, בלי להמתין בתור, בלי לשתות קפה אחרי זה. טק, בבת אחת יצא הכל נקי, תתרחץ, תשכח מזה. תשלם לו 200 שקל שהוציא לך את הדם. אומר אליעזר, תגיד, אתם נורמלים? אני אשלם לו 200 שקל כי הוא זרק על האבן? אומר לו, כן, ככה חוקים בסדום. לקח אליעזר את האבן, טח, בראש של השופט. טק, הוא גובד, מתחיל לדמם. אומר לו אליעזר, מה שאני צריך לשלם לו, תשלם לו אתה. תעשו כיזוז. כך אומרת הגמרא. זה נקרא חוקות של אומות העולם. כל אחד דן לפי מה שהוא רוצה. כל אחד דן לפי מה שהוא רואה. על מה הם דנים? לשמירת הסדר הציבורי. אבל ישראל אינום כאינום אומר המדרש. ישראל לא ככה, הם חיים לעולם. את הקדוש ברוך הוא מעניין לא רק הסדר הציבורי. את הקדוש ברוך הוא מעניין שיהודי לא יגיע לעולם הבא ויש לו שקל אחד שלו שלו ביד. הגנב שגנב ימחר לשש שנים כדי להחזיר מה שגנבת. איך תבוא לשמיים ויש לך בידיים כסף שלא שלך? מה השאלה הראשונה ששואלים בן אדם? נסעת ונתת באמונה. תגיד, הידיים שלך נדבק לך בלי כוונה כמה מאות שקלים שלא שייכים לך? זה השאלה הראשונה שבן אדם נשאל. למה? הקדוש ברוך הוא לא רוצה למעלה אנשים שהם לא נקיי כפיים. נקי כפיים הוא בר לבב אשר לא נשא לשווא נפשי. מה אני רוצה? נקי כפיים אני רוצה אנשים שלא נדבק להם כסף שלא שלהם. אז הקדוש ברוך הוא לא רק מחוקק חוקים כאן לחיי קיום החברה. זה אומות העולם, הם מתים. אז מעניין אותם רק הסדר הציבורי. הקדוש ברוך הוא אינו יקן.
מה הקדוש ברוך הוא? הוא דואג שלא יהיה לך שקל שלא שלך, לא ידבק ליד. רבותיי, אנחנו חיים בדור. מה אני אגיד לכם? הגמרא כבר מביאה. גמורת מסכת בו מציע, מספר את הגמורה שמר זוטרה. גנבו לו את הגביע שלו. גנבו לו את הגביע. מי יכול לגנוב למר זוטרה גביע? יום אחד אומרת הגמרא, מר זוטרה רואה שיהודי אחד ניגש לברז, נוטל ידיים, יש שם מגבת, כתוב עליה פרטי ברקוביץ', והוא מנגב ידיים מהמגבת הזאת, והוא יודע שלא קוראים לו ברקוביץ'. תופס אותו מר סוטרה, אומר לו, אתה גנב, תביא את הגביע. אני גביע? מה אדם אני גביע? אתה גנב, תביא את הגביע. שואלת הגמרא, מנה ידע? אומר לך, פשוט מאוד, אם הוא מנגב את הידיים במגבת שלא שייכת לו, אז הפעם הבאה, השלב הבא, זה לגנוב גביע. אז מה זאת עשה להפך? אם הוא גנב גביע, הוא גם ינגב בידיו שלא שלו. יש לו בעיה? אין לו בעיה. החופץ חיים נכנס למקווה ברדין. פעם לא היה בבית, מי היה לו מקלחת. היה בית מרחץ, היה. זה מה שהיה, כולם הלכו לבית מרחץ להתרחץ. הוא נכנס למקווה, רואה אחד מגיע עם הגבת, אוי! הוא שכח את השמפו. אין לו שמפו. אין שמפו, אין סבון. מה עכשיו יצא הביתה 2.5 קילומטר, יביא שמפו? מסתכל ימין השמאלה, רואה מישהו שם למעלה שמפו, מעל הזה של הבגדים, טק טק, טק טק, טק טק. מרח את עצמו, שם את זה למעלה, ונכנס להתרחץ. החופץ חיים רואה אותו. החופץ חיים מחכה לו מחוץ למקווה, אומר לו, הוא יוצא החוץ, אומר, תגיד, אני יכול לשאול אותך חידה? אומר לו, ודאי, למה לא? איך יכול להיות בן אדם נכנס לבית מרחץ כדי להתרחץ ויוצא יותר מלוכלך ממה שהוא נכנס? הוא אומר, כבוד הרב, אלא אם המים היו מלוכלכים, המים היו נקיים, המקווה, הכל היה נקי. לא, אז לא יכול להיות. פשוט מאוד, הוא נכנס למקווה בלי שמפו, הוא לא מצא שמפו, ולבקש ממישהו אחר הוא לא רצה, אז הוא לקח שמפו של מישהו אחר ומרח על עצמו. יצא יותר מלוכלך ממה שהוא נכנס. רבותיי, אנשים לא שמים לב, זה לא שלך. זה שבשמיים, כאן בעולם הזה, דנים רק על שווה פרוטה, אבל נטבעים בשמיים גם על פוחת משווה פרוטה. בית הדין לא דן רק על שווה פרוטה, אבל נידונים גם על פוחת משווה פרוטה. סיפר לי מנהל בית ספר ביום שלישי. יום אחד, הבא המורה בבית ספר ואמר לו, תשמע, הילד הזה והזה, אתמול ראיתי, הכניס את היד שלו לתוך הילקוט, הוציא משם סרגל של מישהו אחר והכניס לתיק שלו. הלך המנהל וקרא, כתב מכתב לילד, אתה לא חוזר לבית ספר בלי אבא שלך. למחרת בשמונה בבוקר, מגיע אבא שלו לבית ספר, נכנס לדלת של המנהל, אומר, אתה קראת לי? אומר, כן, בבקשה. אומר, כנסו, בבקשה, שבו, ייכנסו התלמידים לכיתות, נדבר. שמונה, צלצו לתלמידים בכיתות, זה לא כמו היום ששמונה זה 8:30, פעם שמונה היה 8, כולם בכיתות, המנהל נכנס לחדר, יושב, אומר לו, ילד, בוא לידי בבקשה. לוקח אותו, תפתח בבקשה את התיק, פותח את הילקוט שלו, פותח את הילקוט, אומר, תוציא מה שיש, מוציא את הכל על השולחן של המנהל, יש שם הסרגל. הסרגל הזה שלך? הילד הבין שהוא במלכודת, אומר לו, לא. מאיפה יש לך את זה? לקחתי את זה אתמול מחבר. אומר לו המנהל, אתה רואה? ככה זה מתחיל. הוא לא קיבל רשות, עשה את זה בהפסקה כשאף אחד לא היה בכיתה, הוא חמד את הסרגל ולקח אותו. תדע לך, ככה גודלים גנבים. אבא שלו ניגש, טח, טח, שני סתירות. ילד גובל. דוד, סרגל גנבת? למה לא התקשרת אליי? הייתי מביא לך מעבודה 10. שזה אתה גונב, היית מרים טלפון, הייתי לך חסר בעבודה סרגלים? מה קרה? תגיד מה חסר לך, אני אביא לך. זה בעיה? כמה אנשים כאלה בעבודה לוקחים הביתה מה שקוראים בעברית השלמת ציוד? השלמת ציוד. סיפר לי השבוע אחרי שיעור, סיפר לי בן אדם, אומר, עבדתי בחברה גדולה שבבניין אחד היו 2,000 עובדים. כל מי שהיה צריך מחברות, מי שהיה צריך מחכים, זה לא כמו היום יש מחשבים, פעם היה מחברות וזה, מה שהיה לפני 40 שנה. היה שם פקידה למטה בכניסה, מ8 עד 8:30, כל אחד מה שהוא צריך קיבל. צריך מהדק, צריך זה, הכל, כל הציוד המשרדי היה שם. אחד בא אומר, תגידי, אני צריך את פיילוט 02.
את פיילוט 02 זה משתמשים בזה אדריכלים, ארכיטקטים שצריכים לעשות קווים דקים. אנשים כותבים, מתחילים ב-04-05. קיצור, אז הוא בא אומר, יש לך אולי פיילוט 02? הוא אומר, מה 02? מה זה פה משרד אדריכלות? יש פה רק מ-04. חכה רגע. הוא ניגש לטלפון ציבורי, מחייג לי לבת שלו, אומר, עירית, תגידי, טוב לך גם 04 או צריכה דווקא 02? הוא אומר, הבת לא צריכה עתים, המשרד צריך להביא לה עתים. אי אפשר ללכת לחנות מאשרי כתיבה. השלמת ציוד. השלמת ציוד. אני כבר לא מדבר על אנשים שניגשים לקנות גרעינים לקראת שבת, ברוך השם. מעצמה גרעינית עד 4:30, פתוחים כל המעצמות הגרעיניות בבני ברק. ואנשים קונים, ברוך השם, תואמי החיים זכו. הוא באמצע שיחת טלפון, הוא רוצה לדבר, אבל הוא מדבר איתו. בואו אתם נדבר פרי אדמה. אתה רואה אותו עוד אחד, עוד אחד. הוא לא רוצה לו, די תפסיק. אולי הוא בא לקנות לשולם זוכר איזה 16 טון. אז אסור להפסיק אותו. אוכל, אוכל, אוכל. מילא אוכל אחד, נגיד, הוא מרשה לו כדי לטעום אם זה טרי. מה אתה אוכל חצי טונה? אוכל 400 גרם קשיו בשביל 100 גרם גרעינים שחורים. על חשבון הבעל הבית, למה הוא עושה שולם זוכר? למה לא? יזמין אותו. רבותיי, זה על כל צעד ושעל. מה צריך לדבר על זה? אם כתוב באוטובוס עד גיל 16 או כתוב ברכבת עד גיל 12. אומרים לו, כמה אתה רוצה לקנות? הוא אומר, שתיים מבוגרים וחמישה ילדים. איזה חמישה ילדים? יש לו ילד בן 17, עד 12 זה מחיר של ילד. הייתי אחד, אני, הוא ילד? יש לו דקן כבר עד פה מקופל. איך הוא בן 12? עזוב, הוא אומר, הוא בשכל הוא בן 12. יש לו כבר תירוץ. בשכל הוא בן 12. אדוני, אתה גונב! זה גניבה, מה חינכת את הילדים שלך? שהוא בגיל 17? שיגיע לביטוח לאומי, הוא יהיה בן 90, הוא יגיד שהוא בן 16, לקבל עוד קצבת ילדים. תגיד, ככה מחנכים ילדים? מה הילד שלך לומד? מה אתה מחנך את הילדים שלך? על כל צעד ושעד. ומי שסוחב מחברות ביטוח, אדם גנבו לו ב-10,000 שקל, דוחף שמה שגנבו את זה ואת זה ואת התכשיטים, חוץ מחמותו, הכל השאירו לו בבית. הכל לקחו, את זה ואת זה ואת זה ואת זה, והוא רושם. גנבו לו ב-10,000, רושם 200,000 שקל. תגיד, למה אתה עושה את זה? אמר, מה, אתה חושב זה רק בשבילי? אני חצי נותן לבית כנסת. חצי, לא בשביל הבית כנסת. אז במקום לכתוב פה לילו נשמת, הוא כותב נדבת הפניקס הישראלי. הפניקס נתנו לו את זה, מנורה. מותר לך לעשות את זה? מישהו עשה לך נגיעה באוטו, אתה כבר בא, הוא אומר לו, שמע, כבר הלך הפנס, תרשום גם מאחורה. אומר, איך אני ארשום מאחורה? איך אני ארשום? התאונה הייתה מקדימה. אז תגיד שנבהלתי, עשיתי רוורס. תגיד, מותר לך לעשות את זה? מה אתה מחנך? מגיע לך כסף לידיים לא כשר? מה אומר הקדוש ברוך הוא? משפטים לפנים ומשפטים לאחור. אני אזהיר אותך 10 פעמים על משפטים. 7 מצוות בני נוח ובמורו ויתרוי ואילה משפוטים ושויטים ושויטרים. למה? תדע לך שאם אין דינים אין תורה. אומר הכתב סופר, בוא ותבין מה כתוב במדרש. אומר הקדוש ברוך הוא, אם הם אתם מקיימים את הדינים, אני לוקח ממכם את התורה. אומר רק את הסופר, למה? סיבה פשוטה מאוד. אדם הולך, קונה ציצית. כסף גנוב, לא קיימת ציצית. אתה הולך ולוקח 4 מינים, מכסף גנוב לא קיימת 4 מינים. הלכת וקנית עם זה שויפור, שויפור גנוב. סיפר לי השבוע אברך, שאבא שלו סיפר לו, יהודי הגיע, בחור הגיע לחזון איש לפני 65 שנה עם תפילין. אומר לו, כבוד הרב, זה התפילין עם כל החומרות שישנה, ריבוע רגל בשין משהו, עשו הכל לשמו ולים, הכל, כל תוספת עלה לי 50 דולר. שואל אותו החזון איש, כל החומרות הרב, הנה אתה רואה את זה מפה, זה הכל בסדר. תגיד לו, שואל את החזון איש, מאיפה היה לך כסף לקנות כאלה תפילין? כבוד הרב, אין לך מושג על מה אני ויתרתי כדי לקנות את התפילין האלה. על מה ויתרת? אומר לו הבחור, אני קיבלתי מהתת בישיבה כסף לקנות חליפה לפסח. במקום לקנות חליפה בפסח, קניתי תפילין. אמר לו חזון איש, כל החומרות יש לך. הכל גנוב. קיבלת רשות לעשות את זה? קיבלת מהתת למטרה אחת, מה אתה לוקח את זה לתפילין? תחזור אליהם, תגיד, רבותיי, לא רוצה תפילין, רוצה חליפה, רוצה תפילין. מה אתה קונה? בכסף לא שלך. מישהו נתן לך רשות לעשות את זה? אומר הכתב סופר, לכן התורה פותחת ובעילי המשפוטים.
לפני שמתחילים לצוות אותך את כל הטבעים בתורה, אומרת לך התורה, תיזהר, השאלה הראשונה ששואל אותך הקדוש ברוך הוא, השאלה הראשונה, אומרת הגמורה במסכת שבס, נסעת ונתת באמונה. השאלה הבאה, קבעת עיתים לתורה. הורים משאלה, למה השאלה הראשונה נסעת ונתת באמונה? כי אם המצוות שעשית מכסף לא קשר, אז זה לא רלוונטי כמה מצוות עשית. עשית מיליון והכל מכסף גנוב. אז מה החגיגה שעשית? ממה אתה מתלהב בדיוק? לכן פרשת משפטים פותחת בנושא דינים. שתשים סנהדרין אצל מזבח, דע לך שדיני התורה אלה שדות דינים של אומות העולם. כל דין ודין, הכל בא מהקדוש ברוך הוא. אומר רב אייזיק שר, עכשיו תבין טוב מאוד. למה חז"ל אומרים, פרשת נזיקין יש בה 60 מצוות, פרשת פסחים יש בה 60 מצוות, פרשת קדושים יש בה 60 מצוות. אומר רב אייזיק שר, למה? פשוט מאוד. כמו שאתה מבין שפרשת פסוחים, כשאתה אוכל מצה אתה מקיים מצווה מדאורייתא של אכילה סמצה. כשאתה אוכל מורויר אתה מקיים מצווה של אכילת מרור. כשאתה אוכל קורבן פסח אתה מקיים מצווה של אכילת קורבן פסח. כך זה בשעה שאתה מקיים את המצווה של ארבע שומרים. כך זה שאתה מקיים את המצווה שיש כאן של ארבע אבות נזיקין. זה בדיוק כמו ארבע כוסות, זה בדיוק כמו שלוש מצות. באה התורה ואמרת לך, הכל זה באותה מצוות. שלא תחשוב שהנזיקין זה רק ענייני משפט והנהגה של עם ישראל. לקח הקדוש ברוך הוא את פרשת משפוטים, זה פרשה של דינים בעם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אם לא תדונו את הדינים אני אקח ממכם את התוירו, כי כל מה שנתתם לכם תוירו כדי שתשמרו את הדינים. באים חז"ל ואומרים לנו, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. פרשת שבוע הבא לעולי תוניס זה רק עוד שבועיים, לאלה שיקראו את כל פרשת משפטים, בשבת הבאה פרשת תרומה. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם. שואלים חז"ל, למה נסמכה תרומה לפרשת משפוטים? אומרים לנו חז"ל, הסיבה היא אחת, זה לא חוכמה לתת תרומות. אני אתן תרומות לבית כנסת, אתה גונב כסף, נותן תרומות, ממה שהפניץ' נתן לך אתה הולך לתרום? אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אני רוצה תרומה שתהיה נקייה, תרומה בלי שום חשש, זה מה שאני רוצה. כי השאלה הראשונה שנצטרך להשיב לאחר 120 שנה, נסעת ונתת באמונה. אומרים חז"ל, דינים מלפניה ודינים מאחריה. אלמלא אתם משמרים את הדינים, אני לוקח ממכם את התורה. התורה היא רק אם נשמור את הדינים. אני כבר לא מדבר על הליכה לערכאות. זה נושא בפני עצמו שצריך שיחה. אין לנו מושג איזה חילול השם יש בהליכה לערכאות. אבל צריך להבין, אנחנו בעזרת השם עוד נעסוק בזה פעם. ודאי שהעניינים של דינים, יש כאן סנהדרין, אין סנהדרין אבל יש בתי דינים. אלוהיקים ניצה בעדת כל, כשיושבים דיינים לדון, הקדוש ברוך הוא יושב איתם, הוא יושב בדין. גם אם פסקו ממך לשלם, אומרת הגמורה במסכת סנהדרין דף זין, אם באו בית דין ואמרו לך לשלם, לקחו לך את החליפה כערבון, תלך ותרקוד, אומרת הגמרה, לייזיל ולזמר תשיר. אומר רש"י, למה לשיר? תשמח שלקחו ממך כסף שלא שייך לך, תשמח שזה לא נשאר אצלך בידיים. תבוא לשמיים, תגיד, אני נקי, ברוך השם, הידיים שלי לא דבק בהם שום דבר, היה לי ספק לגבי דבר מסוים, לקחו לי את החליפה, ברוך השם, לקחו את זה כערבון. אומר המדרש, אם נשמר את הדינים, אנחנו מובטחים, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה, נזכה בעזרת השם, וחדש עלינו את החוידש הזה לטויבו ולברוכו, ויהיה מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, לגאולו שלמה וערב יומנו אמן.